Shabbat Shalom. I can invite everyone to take their seats. To find a spot, not just in a physical place, but to open yourself up to whatever might be the space that you're in on the inside too, and allow the tefillah to flow through you to perhaps travel somewhere else. We'll begin with Higalena, which is on page 10, the last paragraph, first line. Page 10, the last paragraph, first line. Higalena, Higalena, ופרוס חביב עליי את סוכת שלום. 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 The Mourner, page 11. Lechoner hanena l'Adonai Naria letzur ish enu nekadma fanav betoda bizmirot naria lo שלא היה ועשה ומשלים ויצא אותנו כי הוא זאת הידע טוב תשמע תקשיב אליו
12. 40 שנה קודבדו, ואומרמתו אל לבב, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואו אל מנוחתי. די די אדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו ברכו ביום ישועתו ספרו על בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני מהולל מאוד אהבו לאדוני משפחות פעמים, אהבו לאדוני כבוד ועוז. אהבו לאדוני כבוד שמו, זהו מבחר כל חצרותיו. השתחוו לאדוני בהר הקודש, נהילו מפניו כל הארץ. ימלאו הגויים, אדוני מלך, העתיקון תבל בתימור. ידין עמים ובמשרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ים הים כולו, ינוס עלי לכל אשר בו. לפני אדוני קימה ישפוט הארץ, ישפוט צדק ובצדק ואמין באמונתו. Come on, חבר'ה! אדוני מלך תגבר צדק ומשפט נכון כיסוי ואילו של רקבתי ונמתה ותחל הארץ הרים גדולים. כאילו השם צדקו כל הצגאונו ירוש כל בפסח. שמה ותשמח
ציון ותגרנה בנות יהודה למען משפטך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, ואות נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני, שימו רע, שומר נפשות חסידיו יד, רשעים יצילם, אור זרוע. והודו לזכר קודשו. מזמור שיר לאדוני שגדלתו עשה שם הגיע אדוני ישועתו לעיני הגויים בגלל צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל כל ישראל. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. חינוך וכל צמרה מסורת. H18. הרי עולה והמלך חמי רמה ים לא ים הים ומלואו, תבל ויושביו, נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל וצדק ועמים ולשרים. שקרו איתנו תעץ יושב, אדוני הוא ציון גדול בין כל העמים. אתה כוננת נשרים, משפט וצדקה יעקב אתה עשית. H20. ואהרון וכהניו, ושמואל בקורא שמו. קוראים אל אדוני, והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותה בחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה עניתם, ונוסע איתה להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. H21, please rise. אוי מזמור לדוד, הבו לאדוני אלים, הבו לאדוני, הבו לבאו.
כמו רבים. כל אדוני וחוצת להבותך. כל אדוני יחיל מדבר. יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילות ויחסות. Turn to L'Chadodi, page 23. בין דיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד לשם ולתפארת ולתהילה לכדודי לקראת קלה בנשמת נקבלה בנשמת נקבלה לקראת שבת כי לכל הברכה מראש מקדם לסופה סוף מעשה במחשבה תחילה לכדודי לקראת קלה בנשמת נקבלה בנשמת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה קומי צאי מתוך חפכה רב לך שבת בעמק אבכה והוא יחמול עלייך חמלה לכדודי לקראת קלה בנשמת נקבלה בנשמת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בי תפארתך בי על יד בן ישי בית הלחמי
קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה בנשמת נקבלה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה בנשמת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשכחי ומתמי בבח יסוד אני אעמי ונבנתה עיר עלילה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה עלייך יסיס עלייך אלוהיך ימשוך קטן קטן הקלה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה ימינו שמאל תפרוצי את אדוני תריצי על ידיש ופרצי ונשמחה ונגינה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה לך דודי לקראת קלה בנשמת נקבלה לך דודי לקראת קלה לתת עליו גם בשמחה
שבת המלכה לך תודי לקראת קלה פני שבת נקבלה פני שבת Please remain standing as we welcome in our mourners. This Shabbat we welcome in Claire and Peter Wolf-Smith and their son Nathan, and extend condolences to the entire family on the death of Claire's mother, Alice Marks, with the words of comfort on the page 26. Hamakom yenechem etchem betoch sha'ar avlei Tzion v'Yerushalayim. May God comfort you along with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. May be seated. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, page 27. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, וזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור, כי שימחת לפעול למעשה דרם. מה כאן למעשיך, נאי לעולם קומה שירותך. הנה אויביך, אדוני, כי אויביך צדיק, כתמר יפרח, כי רזבן לבנון יסגר. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי השעיה, פצועים ולא מלאכיות לבש לבש אדוני עושה נכון זכה מאז מעולם הנושא כל המסורת תופיע מקולות מים רבים אדירים ושברי ים. דיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד. לביתך נאו הקודש, אדוני לאורך ימים. לביתך הקודש, אדוני לאורך ימים. We're very, very happy and honored to welcome this Shabbat Rebecca Weintraub, who is a candidate for the position of assistant rabbi, as Rabbi Aaron moves to her own congregation in Summit, New Jersey. We're in the search for someone who will be a wonderful addition to our community and a wonderful match, and we have found Becca to be a wonderful person, bright, and very devoted to Torah. She's a lifelong spiritual seeker. She's a travel junkie. She's a great Shabbat host. She has been dedicated to creating a more compassionate world, and that's what made her fall in love with Torah. And this is which ultimately led her to study at a Hebrew college rabbinical school in Boston, founded by our beloved teacher, Rabbi Art Green. She's a proud mikveh guide at Maim Chaim Community Mikveh, a passionate alumni coordinator for the Hadar Institute, where she studied for 2 years here in New York City. She's a loyal member of the community Chevra Kaddish of Greater Boston, and a rabbinic intern at Temple Emunah in Lexington, Massachusetts, as well as Bethel Synagogue Center in New Rochelle, New York. She is a native of Larchmont, New York. She currently lives in Somerville with her husband, Jeremy Edelman, who is here with her. And we're really, truly, truly happy to welcome you, Becca, and to hear from you a kavanah on this Shabbat.
Thank you, Roly. Shabbat Shalom, everyone. It's really an honor, a privilege to be here davening with all of you. It feels special to have our first meeting for many of us on Shabbat and through davening together, so thank you. I started a new practice recently where when I light my Shabbat candles, I'll cover them 3 times, and then I'll say my bracha, I'll say my blessing, and then I take 3 deep breaths. It's something I didn't always do, but just to say, Shabbat is here. It's Shabbat. And there's a tradition in some traditional synagogues where at this point in the service, people will say a part of the Mishnah in Shabbat, which is called Bameh Madlikin. The question is, with what do we use to light our Shabbat candles? It's a list of all the things you can't light your Shabbat candles with, and then also talking about what are the materials we want to use to light our Shabbat candles. And I've been thinking a lot about that question, and what I want to do for our kavanah, for our intention together for this Shabbat, is to rephrase the question. I don't want to ask with what do we light the Shabbat candles. What I want to ask all of you, all of us, is how do we want to bring our light into the world, into this community at BJ, this Shabbat? How do we want to bring our light into this space? Shabbat is our time that we get to stop. We get to take that deep breath. We get to just breathe in the air of the week, breathe out the things that are stressing us, breathe in the calmness. It's that chance we get to connect not only to ourselves, but to each other. Our mystics have a beautiful idea that the candle, actually, the flame of the candle represents our souls. That we have layers of our souls, and when you think about actually what a candle looks like, what you see in the center is you see that little blue piece, and they call that blue piece the nefesh. That's the top, the surface layer of our souls, that physical part of who we are. They then look and they see, right, when you look at the candle, you see that beautiful yellow part of the flame, and that part is the ruach, the spirit, that part of our soul that has emotion, that allows us to have intimacy. And then finally, the last part of the candle, I love this so much, this image, is that glow, that light that we can't really see, but it's there of the candle, that what it's bringing out into the world. And they call that the neshama. That is the part of our soul that connects us to each other, to everything living. It is that one, that unity that connects us here and also beyond. That part of us, I like to think that those things that we know, but we don't yet have the language for. And so looking at the candle and thinking about how the candle is our souls, how we want to bring our light into the world, it's not only our mystics who have this idea, but there's a beautiful pasuk, a beautiful line in Mishlei, in the Torah, that talks about the Ner Adonai Nishmat Adam. The candle of God is the soul of people. Our souls are God's candle. And not only does it tell us that, but it goes on to tell us that that light illuminates the deepest places inside of us. And so with this, I once again want to turn and I want to ask all of you and all of us together, how is it that we want to bring our light into the world this Shabbat? How do we want to illuminate the next 25 hours together? Shabbat Shalom. I invite you to rise on page 39A.
for Baruch. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. May be seated. Continue the brachot before the Shema, page 39a and then page 40. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מעל רוחו ותשיב את כל שנים בזה. גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור מעביר יום ומביא לילה מבדיל בין יום ולילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד נמלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הערבים אהבת עולם בישראל תורה ומצוות חוקים משפטים ונשמח בדברי תורתך. כי הם חיינו אורך ימינו ובהם נגע יומם בלילה ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני ואהבת את שמתם את דבר האלה Page 43, אמן ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו וזולתו ואנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלכים, מלכנו ונתנו לארצים על פני ישראל. השם נשנו בחיים ולא נתן למות רגלינו ולנו כמו יובל. תות ומופתים באדמת בניחם, ויוציא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. וראו עליו ולתו שם הוד. The top of page 44. ומלכותו ברצון קימפלו עליהם משה מרים ובני ישראל והפעלו שירה ושמחה רבה בשמחה רבה ואמרו כולם Oh,
תקננו בצד טובה מלפניך והושיענו למען שמך והגן בעדנו. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו. ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים אמן. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורות אחרים עולם. ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, כשרשת ימים עשה אדוני את השמיים וכל היום השני וביום השני שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברי קראותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעלמא ולעלמא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה ברכו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה Amiran Amen. Facing Yerushalayim towards the east. Spend a few moments in quiet prayer. The formal text of the Amidah begins on page 47.
Continue on page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים בארץ. מגן אבות בעברו וחיי מתים אמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. הניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ברעב ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. מעון הברכות. תן ההודעות, תון השלום, קדש השבת ומברך שביעי. ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו נצאנה ומחתנו, קדשנו במצוותיך ושים חלקנו בתורת עשרנו, מטובח ושמח נפשנו בישועתה. וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו לעובדך באמת. וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו לעובדך באמת. עיניי ירדיי, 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 והנקילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון. שבת קודשך, שבת קודשך, והנקילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון. שבת קודשך, שבת קודשך, עיניי, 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 עיניי,
קהילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך שבת קודשך והן קהילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך שבת קודשך שבת קודשך וינוחו בישראל מקדש שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת. שלם page 54. יתגדל ויתקדש שם רבה אמן. ועלמא דברה כאילו תבמליך מלכותי בך יכונו ומכונו ובכי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרמה מברה לעלם לעלמיה פרח וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמלכות שם בריחו אלא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה נמירן בעלמא ואמרו אמן. שלמה רבה מן שמיה וחיים עליהם על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום בברומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויראוה. אמן. This Shabbat we celebrate Rafi Gold becoming Bar Mitzvah. He'll lead us in Kiddush on page 55. We also would like to welcome anyone who's here for the first time. So please come forward if you're here for the first time. I think there's a group here. You're welcome to come forward as well. And any children that are here, welcome to come get a cup of juice, but wait for the bracha to drink it. Now we invite all the kids to come under the talitot. We may need more than one. המלאך הגואל אותי, המלאך
הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרב בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, ויגדו לרוב, ויגדו לרוב, בקרב הארץ. ישמחה אלוהים כפרעים וכמנשה, ישימך אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה. Together, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך, וישם לך שלום. אמן. שבת שלום. page 56, עלינו לשבח. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא הוא אלוהינו אינו עוד מלכם זולתו, שבוטל לבביך כי אדוני הוא משמע. אל פניך אדוני אלוהינו, יכרעו ויפולו ולשון. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו Those who are in mourning, those who mark a yahrzeit, are invited to remain standing. You'll find the Mourner's Kaddish, Kaddish Yatom on page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרבותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון, חיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשם בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה. למירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה. חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום. עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated once again. I want to offer condolences on behalf of the entire community to Claire and to Peter Wall-Smith and their son Nathan and their entire family and the death of Claire's mother, Alice Marks. I also would like to say a warm mazal tov to Rafi and his parents, Rafi Gold, and his parents, Nina Miller and Mike Gold. So Rafi and his family live in Austin, Texas. But his parents met here at BJ, and their family lives here in New York City, so they wanted to have Rafi's bar mitzvah here in the place where they met, in the community where they met. So we will gather tomorrow morning to continue with Shacharit and the celebration of Rafi's bar mitzvah. He will be called up to the Torah, and he also has a Dvar Torah. If you'd like to come a little earlier, 8:45 in the Rabbi Rachel Cowan Chapel, we will have Chana Tfilah, prepared for Tfilah, as we do every other week, with piyutim and liturgical poems and some melodies and some reflections to get the soul ready and the heart warm for the tefillah. So 8:45 in the chapel, 9:30 here. We also want to say Mazal Tov to Rabbis Joy Levitt and Michael Strasfeld on the birth of their grandson, Isaac John Siegel, son of Sarah Friedlander and Matthew Siegel, and to Abby Kornfeld and David Peck, and Jacob Peck on the birth of their son and brother, Solomon Judah Peck. And we also extend a Mazal Tov to Solomon's grandparents, Patty and Nate Kornfeld. We have
the wonderful visit. And once again, I want to say welcome to Becca and to Jeremy. Becca will be with us tomorrow morning. She will be offering here the Dvar Torah before the Torah reading. And then she will visit with the families and the children, tell some stories, and have an opportunity to interact with the children and the families. And then we'll have an opportunity to greet her and Jeremy at Kiddush. So everybody's invited to come. And she won't remember every name, but she will make an effort. Don't overwhelm. And we told them it was a very small community. So. At 4:15, you're all invited to come for mincha through 89th Street. We enter through the community house. The mincha will be in the Rabbi Rachel Cowan Chapel at 4:40. So at 4:15 is mincha. At 4:45, Becca will have an opportunity to teach us Torah, and then we'll end with Havdalah, and then we'll do Ma'ariv around 6 o'clock. What else? We have on Sunday, Becca also will be leading the morning minyan, which will meet on Sunday, as every Sunday at 9:30. And we have the opportunity to experience facing history in ourselves, which is an opportunity to learn about the history of the Jewish community's involvement in the civil rights movement. And it's building off our third Race and Us lecture with Cheryl Greenberg, which was a couple of weeks ago, a really wonderful presentation. And this will be a deeper look into the participation of Jews and the Jewish community in the civil rights movement. On Tuesday, we have an opportunity to get involved with the refugee and immigration community, which is a very important and powerful community in this community, which started as a result of the policies instituted in 2016, or 2017 actually. And we are going to hear from 3 people who have received our support and learn how you can volunteer to support immigrants, refugees, and asylum seekers. And Felicia was, together with educators from our community and 27 teenagers, right, in the border, in Arizona, in the border between our country and Mexico, looking at these issues of immigration. Very complicated, but a lot of suffering and a lot of very harsh measures, and we need to learn about this situation. On Thursday, we are commemorating, of course, the 75th anniversary of the liberation of Auschwitz. And on Thursday, we have the opportunity to view an extraordinary documentary, which really, for the first time, brought to light the experience of children who were hidden during the Shoah by our own member, Miriam Abramowitz. She made this documentary. It was the first time, actually, that this was exposed of so many children in Belgium. 4,000 children were saved by being hidden by non-Jews in their homes, in convents, in churches, in schools, in hospitals, and in people's homes. And Miriam tells the story. The film will be shown here at 7 o'clock here in the sanctuary this coming Thursday. Finally, we have a week from tomorrow a teaching in memory of a very beloved member who died tragically at the age of 20, Shira Palmer Sherman. And on the eve of the Iowa caucuses, we will explore the history of the Jewish vote in America with Steve Rabinowitz, former Bill Clinton White House press aide and image maker. Did he need an image maker? Okay. And this year that the American Jews will finally... He'll bring his machine. He'll bring his machine. So the question is this year that American Jews, God forbid, will finally turn conservative? Okay, finally, a warm welcome to Rabbi Jordan Ottenstein in the confirmation class of Congregation Dor Tamid of Johns Creek, which is near Atlanta in Georgia. Rabbi Tom Cohen, who is here of Keilat Gesher, the Franco-American synagogue in Paris. To Becca and Jeremy once again, and to dear old friend Rabbi Mauricio Walter, who is the executive director of Masorti Olami in Israel, which means he's the chief rabbi of all conservative Jews around the world. Welcome, Mauricio.
and everyone who is here as a guest and a visitor, welcome. We have a dinner, by the way, with Aviv, our group of 20s and 30s. It will be in the community, in Frankel Hall downstairs. So everyone who signed up for the dinner is welcome to go downstairs for a wonderful evening together of community, of fellowship, at Shabbat, and a lot of fun as well. We are going to conclude with Shalom Aleichem on page 73. שלום עליכם מלאכי השרת מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שלום עליכם שלום עליכם מלאכי השרת מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בואכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בואכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ברכוני לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ברכוני לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא צאתכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא צאתכם לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו בשלום, אמן. שבת שלום.